said, two votes of two. You can leave, I mean, you can leave. You can leave. Shaharit, Garvit, Zebari, Mincha, Zebari. פה מחמירים, לא אוכלים, לא בשחרית, מלחה, מלחה גדולה, מלחה קטנה. אבל זה לא מוזכר ברמב"ם, שהביא עניינים רפואיים בכל זאת לרגלת, ולא בשולחן ערוך. שגם הביא עניינים רפואיים. למה זה לא מוזכר? כי יש כמה שיטות. המשתמורה קטן ג' אומר כי נשתנה טבע האדם. זה נכון. יש אנשים שזה בריא להם, זה נשים שלא בריא להם. למשל, חלב זה בריא לאשכנזים, זה לא בריא לספרדים. למה? תינוק זה בריא. אבל כשהוא גדל, הוא לא בנוי בשביל חלב. אז זה עושה לו מילים. אלא שבארצות הצפון היה קר, היה אפשר לשמור חלב. ולכן הגוף פיתח אנזים שמעכלים את החלב. אבל בארצות חמות, אי אפשר לשמור חלב. אז באופן טבעי לא שתו חלב. ומתוך כך, הגוף לא פיתח אנזים. אגב, עד היום יש ספרדים שלא אוכלים חלבים. אז יכול להיות. שהצבעים משתנים. ככה מביא המשתמורה בשם המגן אמר. גם יכול להיות שטבע המאכלים משתנים. אולי הדברים של אז הם לא הדברים של היום. איך אתה יודע? גם התמרות. לכן, הוראות רפואיות שיש בגמרא, הם מבוססים על תוואים שהיו אז, וזה לא מובא ברמב"ם. ובשולחן ערוך, קצת מובא, הרוב לא מובא. זה שיטת המשנה ברורה, בשם מגן אמר. לא עוד. הוא מזכיר נשתנה טבע, אבל יש גם אומרים נשתנה טבע המחנה. במורה כתוב, לא זוכר מועד קטן יוזן, אין הדג נאכל, אלא סמוך לסרחונו. לא לאכול גג מסריח, אלא כמעט מסריח. אומרים התוספות, אנחנו לא נוהגים כאלה. זה לא, אולי יש דגים. שכשהם כמעט מסריחים הם בריאים. יכול להיות, מי יודע. אנחנו לא נוהגים כן, זה לא אותם דגים וכן הלאה. יש גם איזונים בין מאכלים. נעשה בחוקר באפריקה שריחם על הכושים
שמוכרים אורז עם קליפות. לימד אותם איך לנקות את האורז מהקליפות. חטפו מחלת הברי-ברי. הייתה לו הברקה. בקליפות של האורז יש דבר שמגן מפני ברי-ברי. אבל למה האירופאים אוכלים אורז מקולף ולא אורז מלא? כי הם מקבלים את הוויטמין הזה ממאכלים אחרים. אז יכול להיות שמי שאוכל מאכל א', מאכל ב', בריא לו. מי שלא אוכל מאכל א', מאכל ב', לא בריא. אז אפילו לא שינוי הצבעים, זה שינוי הרגלי האכילה הכולל. ארבע. מה המקור של הדברים הרפואיים בגמרא? האם זה מן השמיים או מן הארץ? מסכת גיטין, לא זוכר, האם כמה דפים עם הברכות רפואיות? אוצר הגאונים, כל הדרכות האלה לא לשמור כלום חוץ מאחת, והכל צריך אישור רופא. אבל אם כולם אין אישור רופא חוץ מאחת, אז לא לשתות. איך אתה יודע? איך הוא יודע? אומר, איך אני יודע? אני תלמיד שלו. אני שומע דברים, היו תלמידים של אחרוני המוראים. הם לא מסרו את זה המוראים בשם רוח הקודש, אלא בשם הרבועה, קושיה. אז מה המוראים דואגים לבריאות האנשים? לא משנה הם דואגים. ולא שהם דואגים שאנשים יבריאים. ואם המורה מוצא כסף, הוא יחזיר לבן אדם? מה אתה דואג לכסף? כסף זה לא חשוב. חשוב תורה. אבל הוא צריך את הכסף. וזה גם צריך את הבריאות. לכן המוראים הביאו את הסולת הנקייה של הרפואה בת זמנם ומסרו. הוא מעשה בתלמיד שאביו שלח למורה בירושלים ללמוד בישיבה, אמר ראש הישיבה, אחרי השירותים, לא לקנח עם הסבים, ככה נהגו, אלא עם אבנים שטוחות, כי הסבים זה סורת. אמר, זה ישיבה זה? מלמדים איזה שירותים? חזר הבית. אמר לו, אבי, למה חזרת הבית? לא ללמד תורה, מלמד שירותים. במקום ללמד אותך תורה, מלמדים אותך לחיות ולא למות. לא ידעתי, הייתי שולח אותך קודם. אז בעין יעקב הוא מביא את זה. הוא מביא, מה הייתה המחלוקת בין האב והאם? וכי הבן לא יודע שחיים. שני מסכימים שצריך ללמוד הדברים האלה. אלא לפי הבן, זה לא תורה. זה חשוב מאוד, זה לא תורה. לפי האבא, זה תורה. בלי זה אי אפשר להתקדם. לכן, אוצר הגאונים, שהם היו הכי קרובים למוראים, אומרים לנו שזה רפואה אישה. אנחנו לא מדברים על מה שכתוב, מועל צריך למצוא צדנה. אחרי זה מסוכן. וגם בשבת. ואם לא, מפטרים אותו. אבל עכשיו הרופאים לא אומרים שזה מסוכן. מה אכפת לנו מהם? זה הלכה. זה הלכה, לא משה, מסיני, שחייבים למצוץ. אז המדע לא יודע, לא יודע את הכל. יום אחד הוא ידע. יש כמה הסברים מדעיים, כן שווים, לא שווים, לא מעניין אותם. זה הלכה, אדם ברוך הוא יודע אותו. וגם הרב קוק יש לו תשובה מיוחדת על זה, לדעת כל. שהרפואה היא השערה.
היא לא הלב. היא הנחה, היפותזה. היא יכולה להשתלות. אבל התורה היא מוחלטת. אין שאלה דרך אגב. בכל דבר. יש מוחלים, היום, רפואה לפי הרמב״ם. כי הרמב״ם מביא עניינים רפואיים. והלכות דעות פרק ד'. אבל גם זה רפואה משתנה. איך אתה יודע? כי יש לנו הכתבים הרפואיים של הרמב״ם. שמונה חלקים בערבית, תורגם לעברית. ושם רואים שכל המקורות שלו זה גלנוס, שהיה רופא גאוני שהרמב״ם מאוד העריך אותו. והוא המקור, גלנוס. הרבנים מעריך אותו, יש דברים, הוא מתווכח איתו, לא מתווכח איתו, אבל זה לא הלכה למשה מסיני, זה גלנוס. טוב, שנה מאוד שנה, הוא באמת היה בעל הרמה, אבל היום הרבה מים זרמו בירקון, וגלנוס, שיברה. אגב, גלנוס גם מתערב בעניינים רוחניים. הוא יודע את הכל. למשל, הוא כותב שהוא יותר חכם ממשה רבינו. נפל על הכתובת, על הנכון. בדיוק על הרמב״ם, שהוא חסיד קיצוני של משה רבינו. והרמב״ם חותך אותו לחתיות, אידיוט מטומטם ובולבל, סתום את הפה עם הדיאבדיות. הכתבים הרפואיים של הרמב״ם, אין צורך לקרוא, זו רפואה ישנה. אבל לפעמים הוא משחיל לדברים, דברים מוסריים או רוחניים, ועוד מה שאמרנו על הרמב״ם, אספנו אותם, נתתי עליהם שיעורים, ולא הם הנמצאים בספר, רופא הנפשות. רופא הגופות, ויש שם גם רופא הנפשות. רפואה ישנה. אלא, בהלכות דעות פרק ד', יש לו גם רפואה מונעת. הרפואה המונעת הישנה היא דומה לרפואה המונעת הישנה. אל תאכל זבל. מה למשל פה זה? לא רוצה להגיד. אסור לדבר לשון הרע. גם אוכל בריא, אל תאכל הרבה. שלוש, ואל בפעולת מעיל קינה. יודעים, צריך לאכול סוגים וכל מיני חוטים שם. סיבים. סיבים. ארבע, פעילות גופנית יומית. מסכן תמיד ישן. יש לי פה פעולה. מתנתנת קצת פעילות מתנתנת. זה לא. אז, בבניין החדש של הישיבה, שמתוכנן ב-40 שנה, להיבנה עוד 40 שנה, מתוכנן שבמרתף יהיה חדר כושר. זה יהיה בשביל העניינים שלכם, חדר כושר, אבל מי שנהוג לשים מקווה, לפעמים יש מספיק. זה ברגע מקווה, צריך גם מקווה. גם בריכת שחייה, מקווה. זה החידוש מעניין. ברוסיה, גזרו על היהודים הקומוניסטים שאסור ללמוד תורה, למדו בסתר, הכל אסור, אסור מקווה. אסור מקווה, סגרו כל המקוואות. אז מה נעשה? תבנה מקווה פרטי בבית. אז בנו בריכת שחייה. הרב משה פיינשטיין בא בדברים עם המהנדס. לתכנן שיהיה אוצר וזה יהיה נקרה.
והיה בקשר איתו יום יום. והוא פחד, פחד מוות, המהנדס. הוא הכי נחל, היה נותי לדעים כסף, עוד כסף, עוד כסף. בסוף, היה המקווה בריכת שחייה. וכל היהודיות באו, והרוסים אמרו, סוף סוף הם לומדים תרבות. צריך לשמות. וכל אחד, אלם, תמיד רחם, התעורר בלילה וביא עליו הוראה. טלפה לביתו של הרב פיינשטיין, אמר מה שלמה? הוא חולה. חלמתי על זה. ומה שלמה עכשיו? יותר טוב. למה אתה שואל? חלמתי שהוא מת. הוא עולה לשמיים, ושמים עבודות, מצוות, עבודות, מצוות, ועבודות, עבודות, עבודות, עבודות. כי הרי הקדוש ברוך הוא מדלדל עם צדיקים, כחוט השערה, יורד, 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 פתאום הביאו בריכת שחייה שלמה, שמו על כף המאזניים, ירד, שבר, כל המאזניים, הכל הכל. אמרו לו, באיזו שעה חלמת את זה? שתיים בלילה. הוא אמר, בשתיים בלילה הוא ירגיש יותר טוב. האם להאמין לסיפור הזה? כתוב בספר. על איזה כף שמו? כף של הזכויות או של החובות? הכף של הזכויות. מתכוון. זה כתוב בספר האיש משה. נשאל את הרב מרדכי ציון, חסיד של הרב משה פלסטין. אשתו לא טבלה שם. מה? אשתו לא טבלה שם. של משה פיינשטיין. אשתו של משה פיינשטיין לא טבלה שם, 5 שנים. כי היא החמיר. נכון. היא לא טבלה. על מה דיברנו? למה הזכרנו? הישיבה. מריחה מיק. מה ניסו? כן. למה צריך, אם שואלים משהו בריא או לא, למה לא ישר לבדוק את זה לרופאים? למה הדיוקים? זה בדיוק לשמות. מה שיש שם, זה רפואה ישנה. חכמים דאגו לבריאות עם ישראל, נתנו להם את הסולת של הבריאות הישנה, והיום צריך בריאות חדשה. אם זה מופע בגמרא, זה לא אומר שזה משמעות לכל הדורות או משהו? היה אפשר לחשוב את זה. אבל הגאונים של תלמידי המוראים, המוראים אמרו לנו שזה לא. אפילו מה שהנביאים אומרים, יש נבואה לדורות, יש נבואה לא לדורות, וכן הלאה. לכן, סבב הלכת, אבי הרופא אשר יהיה בימים ההם. חכם שיהיה בימים ההם, רופא שיהיה בימים ההם. כל וחומר. הכי טוב זה להיות בריא. גם הרמב"ם עצור בו. בירכות קידוש החודש. כל החשבונות האסטרונומיים שלי זה מהיוונים. מה זה מהיוונים? מה, הוא לא שר מה אסור לשאול יוונים? אז הוא מנמק. כל דבר שמנומק בצורה הגיונית, אנחנו מקבלים אותו, אמר אותו מי שאמר אותו, נקודה. סוגריים, האסטרונומיה של הרמב״ם זה אסטרונומיה ישנה, של כדור הארץ במרכז. זאת האסטרונומיה הייתה מקובלת בזמנו, אבל זה לא משנה. לגבי חשבונו על קידוש החודש. יוצא אותו חשבון, רק זה יותר מסובך. אז זה גם אסטרונומיה ישנה, כדור הארץ והמחפץ. מה שכתוב בפרק 8 של הציל, גם הדרכות רפואיות וגם... פרק? 8 של הציל. כל מיני הדרכות רפואיות שם נערך לרפא אחת הקלה, וכל מיני כאלה. זה הכל זה רפואה ישנה. כמובן, לפעמים יש דברים הרבה ישנה שהם גם טובים היום.
הרופאים, חוקרים, כל רפואות הסבתא שבעולם. מסתובבים בכל העולם. חוקרים כל הקושים וכולם על רפואת אליל שלהם, כי בואי, יש דבר שום דבר. ודאי. היה אחד שקרא לו נבואות מונטה שכרתי שקרתי צרפתי אחד והוא טען שהוא מצא תקופה נגד דבר אגב זה לא עזר, הוא מת מדבר אבל במכון פסטר בפריז חקרו את זה אולי זה כן לא, לא נחמיץ שום דבר היה רופא אחד באפריקה ראה שילד מה היה הולך כדי נפצע או משהו אז כדי לרמות את השטן לחשוב שהוא מת לקחו גם קצת גם של מישהו ומחו על הכסף הייתו לברכה זה חיסון בלי שטן, בלי שטויות כאלה שמו לב, הסבירו האם האם יכול להיות בן אדם שהוא אחד עשינו חצי כהן הוא חצי כהן חצי ישראל נלחת חינוך יש שפרה, חצי בת חורין, חצי שפרה. איך זה? יש לה שני בעלים משותפות. אחד שחרר, אחד לא שחרר. אז היא חצי בת חורין, חצי שפרה. יהודי בא עליה ונולד, נולדה בת. מה היא הבת הזאת? חצי שפחה, חצי ישראל. כי מי שמשחרר שפחה היא חצי גיורת, חצי, חצי שפחה, חצי גיורת. אבל הבת של גיורת היא לא גיורת. לכן, יהודי בא על האישה הזאת שהיא חצי שפחה, חצי גיורת ונולדה בת. הבת היא גם חצי שפחה, חצי יהודיה. לא גיורת, יהודיה. בא כהן עליה. נולד בן. אז הבן הזה הוא חצי עבד, חצי כהן. זה שחרר את החצי עבד, אז הוא חצי גר, חצי כהן. מנחת חינוך, י"ח. לא ידעתם. שיבת עקרת כהן חלק של בית המקדש בפרס וחלק של פרס בבית המקדש כלים וכלים מה? כלים וכלים שונים כלים וכלים שונים
של בית המקדש, והוא בעצמו לבש בגבי כהן גדול. חלק מבית המקדש ופרס. ואיפה חלק מפרס בבית המקדש? רמז, שער המזרחי. תנור. ציור של שושן. משנה מידות האל גימל. היה שם ציור של שושן בשער המזרחי. הרב, אם הוא חצי כהן וחצי... מה? אם השפחה הזאת חצי כהן וחצי ישראל, האם... אם השפחה היא... לא, לא. אם הוא חצי כהן. אם זה חצי חצי, האם מותר לה, אסור לה לאכול את המקדש הישראלית? אם מותר לה לאכול בתרומה? כן. הבן אדם הזה שהוא חצי כהן וחצי ישראל, זה תלוי. חצי כהן, כי גם החלק ישראל אוכל את זה, אז הוא לא יכול לאכול מתרומה. כשיבנה בית המקדש הוא עושה חצי משמרת? חצי משמרת, חצי כהן. איזה בגד לעבודת בית המקדש? שלא היה מבגדי כהונה. רמז, משה רבנו, חלוק לבן, בשבעה ימי המילואים, הוא עשה את העבודה של בית המקדש, חלוק לבן. שאלה אחרונה, כלי שיר הכי ישן במקדש. ערכין, תנו רבנן, אבוב, אגוב היה במקדש. חלק היה, דק היה, של קנה היה, ממות משה היה. ציווה המלך וציפה הוא זהב, ולא היה קולו ערב. נטו את ציפיו, והיה קולו ערב, כמו שהיה. מסכת סוכה, האם אפשר ללמוד מאבוב ומשה? שכלי מעץ כשר לעבוד. מי בימינו מנגן באבו? נכדה שלי. אבל זה לא אותו אבו. זה מאוד קשה לנגן על אבו. זה לא אותו אבו. לא משנה. לא תמיד אבו. לא יודע למה החליטו. שזה נקרא אבו. אולי בגלל שבצרפתית זה נקרא אובווה. אובווה, אובווה אבוב. טוב, זה כבר נושא אחר. נשאר. טוב, עד כאן.